באתי לראות איך אוהדי מכבי מגיבים אליי! מה אתה אומר לסמל שלך? מי? מה, נימני? זה נימני? תקל, אבי נימני אדום, מה אתה רוצה? אבי נימני... איך נימני? אתם רואים, אוהד הפועל, אני רואה! אבי נימני מכור לרולדין. נימני! להיות איתך בכל ריבה! ראית מה הוא עשה? יותר בוגד משתך. היית בטוח שנימני יבחר צהוב, נכון? בוודאי. לפעמים אנשים לא בוחרים מה שנראה שהם יבחרו. כמו שאתה נראה לי בוחר ביבי, אבל בפועל מה אתה בוחר? רק ביבי. בבקשה. הכל עושים בכסף. מה שנקרא, מכרת עצמו בשביל השומן. מה, אתה עדיין מעריץ אותו למרות שהוא אדום? אם זה רואה מכבי. מצד שני, טל מוסרי של הכדורגל הישראלי. לא, הכל הכוונה של הפרסומת הייתה הפוכה. כסף. מה ההפך? אתה גם נמשך להפכים? נגיד אשתך יפה? שונא אדום! שונא אדום! אבל אוהב אבי נימני. לובש אדום? אתה רוצה לבדוק? לא. אני סיימתי. מה קורה שמציעים סופגניות אדומות לאוהדי מכבי? חטפת! עכשיו קח סופגניה אדומה! למרות שהיא אדומה. בסדר. מה אכפת? יש לך משמעת של קונדיטור ברולדין. מצד אחד אוהדת מכבי, סופגניה של רולדין, מצד שני, בורקה של יוחננוף. חנוכה. מה אתה אומר? לא, לא, לא. קח נשמה, סופגניה צהובה. זה אנחנו אוכלים סנטה נורה, רק את האדומה. אתה צריך לאכול סופגניה עם ציפרלקס. תסתכל למה אתה רואה איזה חתיך, מה שנקרא... רולדין מרוסניקוב. אני אוסף את האהובה עליך. יובה. שיער. זה רולדין, זה סופגניה במילוי כסף. סופגניות! מה אתה משחק? רק ליבון! טעם רב, קח, קח, נזכח. יופי, יופי! 3-0 מכבי. לא, מה אתה אומר?